שמי השם. אני דוד שבאתי מגבעתיים, באתי לבקר את כל המשפחה, את ההורים ואת האחות שלך וגם אותך. אז הנה, אני נותן לך את היד שלו, אתה רוצה לתת לי? הנה, הוא מחזיק לי, טוב. אוקיי, בסדר, טוב. אז באתי לבקר אתכם ולתת לכם, אני בוכה. לתת לכם הרגשה טובה שבאים לבקר אתכם וחושבים. וחושבים עליכם גם בחוץ, לא רק בבית אצלכם, ומאחלים לכם שתהיו בריאים כמו כל אחד אחר. ובשביל זה באתי לבקר אתכם, לא, זה לא סתם ביקור. זה ביקור בשביל להביא קצת שמחה, קצת עושר, שאתם לא יחידים במדינה. אולי נדמה לכם שאתם בימים לא יחידים. קראנו עליכם בעיתונים וחושבים עליכם, וברור שרוצים שאתה ואימא שניכם תבריאו, אמן ואמן. אמן. אמן. שמעת אותי? כן.